אוקיי, תראה עכשיו, אלעד, תראה עכשיו. לא מטפה. תראה, נו אליי. אני יודע מה יקרה אם הוא יורה עכשיו. לא, הנה, עכשיו זה יגיע אליו. ידעתי. אני כל כך טוב. יואו! לא עבד. לא עבד. פשוט לא. יש! זה עבד. הוריד לי 7. לא תימו, כן. יש לי עוד 3. וואו. אתה משתמש בכולם. הוא יערוש לי את כל הפאקינג. יש. כזאת הגרול. אלעד צריך לכוון כמו רמבו. יאללה. אלעד, תצא מהדבר השחור הזה ותיפול למטה. מה אתה עושה? לא, מה אתה... לא. חזרתי ל-100. אנחנו פגענו בך אפילו. כן, הייתי ב-82. אלעד, אני מרחם עליך. רגע, לא, מה עשיתי? יש! וואו! איזה מלך! גאד. אני כיוונתי על תימור. טוב, אלעד, זה מה שמגיע לך, את האמת. למה? אתה מניאק. למה אני מניאק? שמו אותי במקום הזה, אני לא אשם. אז תהרוש את המקום. לא, תימור, לא. לא, תימור, כן! תימור, לא. תימור, כן! זה לא יעשה כלום. זה לא יפגע באף אחד. תימור, כן! כן! לחץ חברתי! תתאבד! זה נגמר הזמן, איזה כיף. תתאבד! לחץ חברתי! דאם! שמלך! תודה רבה. דאם! בום! אוקיי, עכשיו אני צריך לכוון את האוי. אלעד, בוא אליי, אלעד. תכוון, לא בא אליך. join the party! לאן זה הלך? אני צריך לעבוד על הכיוונים שלי. אלעד, אתה כישלון מלידה. תודה רבה. כישלון. יאיי! 11. תראו כזה, מה לעזאזל אני אעשה עם החרא הזה? מה עושים? זה יראה כדור, זה לא יפגע באף אחד. איתן, מה אני עושה מתחת למים? אני רק באתי לשמח ילדים. אני רק באתי לשמח ילדים. אבל מה זה היה הקול המטריד הזה? לא! הופה. לא, זה כן יפגע בי? בוא אליי, אלעד, בוא אליי. באתי אליך. בא לי לראות עליך. לא. איתן, אני אפגע בשניהם. וואלה. אני אפגע בשניהם. יאללה, דביר, אנחנו נתחיל. אני פשוט טוב מדי, אתם מבינים את זה? כן. אלעד, הקטע זה שאנחנו לא... לזרוק דינמיט, אני חושב שזה לא, יפגע. זה יפגע. מה? כן, איך? לא! ביי. וואי. יאללה. טוב, תימור שנייה מת. איתן, תזרוק בדיוק ככה. בדיוק איפה שזרקת על אלעד. חיה! ביי. דאם, סר! וואו. אני הולך להיות זה שיחסל את אלעד. אלעד מתאבד. אל תתאבד, תן לי את העונג. לא, תן לי את העונג של... לא! עכשיו אני ביצה ענקית. הביצה התנפחה. לא, תן לי את העונג של להרוג אותו. אני שונא את החיים האלה. רגע, איך איתן נחשב שהוא הרג אותי? Fuck my life. He was under damage. כן. Fuck my life. עוד פעם. אני מוכן.
לא, רגע, מישהו אישר את החברות? כן. אני אישרתי של כולם. אני עכשיו מאשר. אני אישרתי אצל כולם, יש לי את כולכם. אני אהיה ארנב. לא אישרת את שלי. זה לא... יש לי את אוקיי, פרנדס. אני לא ניסיתי לעשות... כולכם הקלאן- חברים שלי. תראו את הקלאן שלי. רגע, הנה, עכשיו השארתם? כוש. כוש לול סלייר. כוש איתנו 007. כוש אלעד 1906. תראו, הדמות שלך נראית כאילו הגעת מהסטט שלנו. סבר את הפלוט. What the fuck? איך לא, הסמל לא שלי? רגע, מה? Oh damn! זה לא שולח לי. Oh my god! תראו אותי, תראו בסמל שלי, יש לי גלידה. יואו, איזה טוב. תסתכלו את הסמל שלי! ראיתי. וואו, מדהים. רגע, אני רוצה לקנות של. איך אני... שלס. אין לי מטבע. יואו, יש לי שאלה. להחליף את הדגל של ישראל בדגל של עיראק או של... לא! לא, כאילו לשים עליהם טיל. כן. תסתכלו עליי. איתן, אין לך זמן. יאללה, תימור, אני ואתה ביחד? אני ואלעד. לא. אני ואיתן. יאללה, אני ואלעד. אתה יודע שאתה בת. דביר, אתה בת. כן, אני יודע, שמתי את זה. כוש, זה כוש דיסטרויר בת. זה כושי דסטרויר. ארנב נגד ארנב. קחת אותו לבית שלהם ללקק. יש! איך לעזאזל? אוקיי. שימו לב, אנשי כדור הארץ, this is for you. פאק. לא! איזה חכם אתה. הנה, אתה פשוט טוב מדי. אני נהדר! תימור. אוקיי. איך לא פגע באלעד? אני פשוט כזה מדהים, אתה יודע את זה. אני אהרוג אותך אם אתה לא מכוון גבוה. איזה כיף שאתה הורג אותי. אם אני אכוון גבוה זה ירד למטה ויגיע לאיתן. ההפך, אם אני מכוון גבוה זה יבוא מאחורי תימור ואז שלא ייפול. איזה אפה! בוא נראה אותך, יש כאן את הדברים האלה. נטיפי דם. לא! פאק! שכחתי יש איזה בשר. יש. איזה גרועים. או שזה זה של שטן. רגע, לדעתי זה בשר. לא, אוקיי, זה אני זה של יודע על השטן. האבן. אלעד, אתה רוצה אני אכוון עליך? כן. לא. למה ביקשת? אוקיי. אוקיי, אני הולך לנסות לפגוע בנטיף ובזווית להגיע לאיתן. סתם, לא, אני לא אצליח. בוא ננסה את זה. נו אוקיי, כבר. כן, לא עבד. לא עבד כל כך. מה אתם עושים שם בחור הזה? לא יודע. אני יוצא מקלט לכושים. מה נראה לך?